נוגלה, אני כל כך מאושרת שאת הבת שלי, ושזכיתי להיות אימא שלך. אני כל כך גאה בך. את כל כך חכמה, וסקרנית, ורגישה, וחברה טובה, ומוכשרת. ואני מאחלת לך המון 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 מזל טוב, ושתמשיכי להיות את. ותלמדי, ותתפתחי, ותגדלי, ותנסי המון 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 דברים חדשים ומרגשים. לנוגלה הנכדה האהובה שלנו, מזל טוב לרגל היותך בת 4. חלפו 4 שנים מהר, והנה את כבר בגן טרום חובה, ועושים לך יום הולדת, ואנחנו מאושרים להיות הסבא והסבתא שלך. נוגלה המתוקה שלנו, יש לי יום הולדת, בת 4, כמה גדלת, כמה חמודת, כמה מקרינה עלינו אור. נוגלה, נסיכה קטנה מתוקה, סוכריה על מקל, פיה יפה שלי, שיהיה לך המון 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 מזל טוב לגיל 4. נוגי, מלא מזל טוב ליום הולדת שלך. זה הפעם השלישית כבר, ותהני מלא בגן, ואני מאחלת לך יום הולדת שמח. נוגה, יום הולדת שמח. אני אוהבת אותך ואני אוהבת את הלב שלך, ואני מאחלת לך לשמוח עם כל החברים ועם המשפחה, ושתהיה לך שנה נהדרת. מזל טוב, נוגה. אנחנו אוהבים אותך מאוד מאוד מאוד. מאוד. היי נוגי, איזה כיף שיש לנו עוד הזדמנות לחגוג לך יום הולדת, שהיום הולדת שלך פשוט לא נגמר, כמו שאת רצית, כי בעצם כל השנה חיכית לו. ויש לנו עוד הזדמנות להגיד כמה אנחנו אוהבים אותך וכמה את מדהימה, ואיזה כיף שאת קיימת, ואת עמוק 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 בלב שלי. אוהב אותך מאוד.